בנגר ראשון, גם הם למשפחותם, לבית אבותם. נשאו את ראש בנגר ראשון. זה לכף החיים. כף החיים יש לו ספר על התורה. אז הוא מפרש, הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא, בדף נ"ט. אם היה בעל תשובה, צריך להיזהר, לכבד אותו. לא יאמר לו, זכור מעשיך הראשונים. מה אתה, לשעבר היית מסומם. אתה היית פעם אוכל נבלות וטרפות. אסור להגיד את זה. עובר מי שעושה ככה, עובר על מה שהתורה אמרה, ולא תונו איש את עמיתו. הונאת דברים, זה נקרא הונאה. הונאה זה מלשון לצער. מה אתה מצער אותו? אתה יודע שעל כל עבירה שהוא עשה, אם הוא חוזר בתשובה מהאהבה, הקדוש ברוך הוא מחשיב לו את זה כמצווה. זה אנחנו אומרים, חטאת נעורי ופשעי, אל תזכור. כי חסדך זכור לי אתה. אז רגע, אז תזכור או אל תזכור? אתה אומר, חטאת נעורי ופשעי, אל תזכור. כי חסדך זכור לי אתה. אז תזכור? אתה אומר, אל תזכור. מה המשך? חטאת נעורי ופשעי, אל תזכור. רק כשזה חטאות, אל תזכור. אבל הקדוש ברוך הוא עשה הרי חסד עצום איתנו. הוא אומר שמי שחוזר בתשובה מהאהבה, אז כל עבירה, כל חטא, זה נהפך לך למצווה, זה נהפך לך לזכות. אז אנחנו אומרים, חטאת נעורי ופשעי, אל תזכור. אבל כחסדך, החסד הזה שאתה עשית איתנו, והפכת, המרת כל עבירה למצווה, זה זכור לי אתה, זה כן, תתחיל לספור, יאללה. פעם חילתי שבת, פעם אכלתי ככה, פעם זה. כחסדך זכור לי אתה, אתה אומר שכל עבירה זה מצווה. תזכור, אבל זה חסד של השם. זה כחסדך זכור לי אתה. אז מי שעבר עבירה וחזר בתשובה, אסור להגיד לו זכור מעשיך הראשונים. ומי שאומר, עובר על מה שהתורה אמרה ולא תלוי של עמיתו. הונאת דברים. אומר זה רמז הפסוק. נשא את ראש בנגר ראשון. נשא את ראש, נשא זה תגביה את בנגר ראשון. מישהו היה מגורש מעבודת השם, מי שככה היה מרוחק, אבל הוא התקרב. נשא את ראש, תגביה אותו, תרומם אותו, תחזק אותו. במקום שבעלי תשובה עומדים בין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. אל תכתוש אותו. מה אתה שווה? אתה פעם ככה. פעם, עכשיו לא. עכשיו אני חוזר בתשובה. נראה אותך אתה במקומי. אם אתה היית ככה, היית נשאר שם, לא היית בכלל חוזר. היה לך כוח להתגבר? זה נשא את ראש בנגר ראשון גם הם, למשפחותם ובית אבותם. בהמשך כתוב, על פי אהרון ובניו תהיה כל עבודת בני הגרשוני. על פי אהרון ובניו תהיה כל עבודת בני הגרשוני. אז רומזים, הגמרא במסכת שבת מספרת על גוי שרצה להתגייר, בא לפני שמאי. אמר לו, אני רוצה שתלמד אותי את כל התורה על רגל אחת. היה לו איזה קורה של בניין, אף אותו, תלך אתה, אל תבלבל את המוח, מה אתה משוגע, ללמוד את כל התורה. זה אחוז אחד, איזה אחוז? זה אלפית האחוז מכל מה שיש בתורה כולה, וזה אתה צריך להשקיע שנים בשביל ללמוד. אתה רוצה ללמוד את כל התורה על רגל אחת, תגיד לי מה השכל שלך. דחף אותו ברמת הבניין שבידו, לא רצה ללמד אותו. בא לפני הלל, אז הלל אמר לו, טוב, אתה תעמוד על רגל אחת, כמה זמן אתה יכול להחזיק מעמד? ספורטאי טוב, אתה יודע לעמוד טוב על רגל אחת. טוב, הוא חשב, הולך להשבית אותו עכשיו איזה שעה, שעתיים. אבל תגיד אחריי, יעלה קסנה לחברך לא תעבד. מה שעליך שנוי, אל תעשה לחבר שלך. אומר לו, זהו, אתה יכול להוריד את הרגל. זהו, תגמר? כן. ואידך זה לגמור. לך תגמור. תלמד את השאר, זה הכל פירושים. הכל פירושים, אבל העיקר זה זה. שמה שעליך שנוי, אל תעשה לחברך. באמת, רש"י שמה אומר על זה. לעליך שנוי, זה לא תעשה לחברך. איך הוא רוצים מזה שזה כל התורה כולה? אבל רש"י אומר שלחברך לא תעשה, הקדוש ברוך הוא גם כן יקרא חבר שלך. רעך ורע אביך אל תעזוב. כך כתוב בפסוק. רעך ורע אביך, והקדוש ברוך הוא נקרא חבר שלך. אז מה שעליך שנוי, אל תעשה לחברך. אתה היית רוצה שאם אתה תצווה משהו ישמעו לך? גם השם רוצה שאם הוא מצווה משהו אז ישמעו לו. אז זה עליך שנוי לחברך לא תעביד. אבל מה שאם יהיה עוד פירוש. לא עכשיו. בכל אופן, זה פירוש, זה מעשה אחד. מעשה שני,
מהמדרש, הגמרא מספרת שמה בדף למד א', במסכת שבת, מעשה בגוי שבא לפני הלל. אמר לו, אני רוצה להתגייר, אבל על מנת שאני אהיה כהן גדול. שמאי דחף אותו, הלל קרב אותו. טוב, התחילו ללמד אותו עד שהוא למד, ועזר הקרב יומת. אמר, אתה יודע מה שכתוב כאן, ועזר הקרב יומת, זה אפילו על דוד המלך. דוד המלך, אם הוא לובש את הבגדים, ייכנס למקום שאסור לו להיכנס, הוא לא כהן, ועזר הקרב יומת. אמר, מה דוד המלך, מלך ישראל, עם כל הצדקות שלו, אסור לו היה להיכנס למקום הזה, אז אני, לא כל שקט, חזר בתשובה. עוד גוי בא להתגייר לפני הלל, אומר לו, אני רוצה, תלמד אותי רק תורה שבכתב. שמן, דחף אותו. הלל, קרב אותו. ביום הראשון לימד אותו א', קורא תורה א', זה ב', זה ג', לימד אותו. למחרת, אמר לו, על ב', אמר לו, זה א'. על ג', אמר לו, זה ד'. על ה', אמר לו, ת'. אמר לו, מה אתה מבלבל אותי? אתמול אמרת ככה. אז זהו, זה א', זה ב', זה ג'. אמר לו, מי אמר לך ככה? היום, אתמול אמרתי א', ב', ג', היום אני אומר, תשרק. לא, לא, מי יחליט לך? אמר לו, אתה אתמול אמרת. אמר לו, תשמע, ככה זה עובד אצלנו. אם אתמול אתה אמרת, זאת אומרת שאנחנו מקובלים לנו, מקובל לנו, התורה שבעל פה, זאת אומרת, אתה מאמין לי שזה א', אתה מאמין לי שזה ב', אולי זה ת', אולי זה ש', ככה אתה מאמין. אז ככה אתה צריך להאמין גם כן, שכשאני מפרש לך את התורה שבכתב, איך תדע מה הפירוש של התורה שבכתב? על ידי מה שאני מפרש לך. פירוש של התורה שבכתב זה על ידי התורה שבעל פה. בלי תורה שבעל פה, אין תורה שבכתב. אי אפשר רק חצי. אז הוא שמע, קיבל. לימים נפגשו שלושתם, שלושת הגרים האלו, עשו איזה ועידה, ואז הם אמרו, קפדנותו של שמאי ביקשה לטורדנו מן העולם. אם היינו מתייחסים רק לשמאי, היינו נטרדים עכשיו מן העולם. אבל ענוותנותו של הלל קרבה אותנו תחת כנפי השכינה. הלל היה ענו, קרב אותנו במאור פנים, לא התייחס לשטות שהיה לנו בהתחלה, קרב אותנו ואז נכנסנו תחת כנפי השכינה. הלל מה היה אומר? הלל אומר, הבא מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. זה מה שהפסוק אומר. על פי אהרון ובניו, על פי אהרון ובניו, זה אהרון הכהן, המידות שלו, אז תהיה כל עבודת בני הגרשוני. אלה בני הגרשוני, האנשים שהם היו מגורשים מעבודת השם. אתה יודע איך אתה תקרב אותם, איך אתה תסחם אותם אליך? על פי אהרון ובניו, עם המידות של אהרון הכהן. תקרב אותם, ימין מקרבת. ככה תצליח לקרב אותם. קפדנותו של שמאי תרדה אותם, והם היו מתרחקים עוד יותר, לא היו מתקרבים. הלל קרב אותם. זה על פי אהרון ובניו תהיה כל עבודת בני הגרשוני. שימו לב, יש גרשון כהת ומררי. אצל גרשון ומררי, שימו לב בפסוקים, אז מוזכר, וזאת משמרת מסעם, וזה בכתף יישאו, ונשאו, אלה וזאת משמרת מסעם. אצל כהת לא כתוב מסע, לא כתוב מסוי. למה? למה אצל גרשון ומררי כתוב מסע, סוחבי? בכתף. אצל כהת לא כתוב. בכתף לעשות. מה? בכתב, למה לא כתוב מסע? זה רים דעתנו. הגמרא אומרת במסכת סוטה בדף למדי, שכשעם ישראל נכנסו לארץ ישראל לפני שהם עברו את הירדן, היו צריכים להרים את הארון, ארון הקודש. הכהנים שהחזיקו בארון הקודש, הארון נסע אותם, הארון הרים אותם. עשה להם ככה זינוק, מהקצה האחד של הירדן עד הקצה השני של הירדן. הם כאילו רק נוגעים בו והם מתרוממים לבד. מי שמחזיק בארון הקודש, לא רק שהוא לא, אתה לא מרגיש את הכובד שלו, הוא נוסע אותך. אז בני גרשון ומררי, הם היו סוחבים את שאר הכלים, את היריעות, את המוטות, זה צריך באמת, בכתף יישאו, צריך לסחוב את זה, מסע. וזאת משמרת מסעם. אבל כהת, היה מטועני הארון, היו טוענים את הארון, ארון הקודש. ארון הקודש לא צריך להרים אותו, הוא נושא, הוא מרים את מי שנושא אותו, הוא לא צריך, לא נאמר שם המסע, ארון היה נושא את נושאיו. יש בפרשה כתוב... נושאת התורה. נכון. בפרשה כתוב, על קריאת פרשת סוטה, אנחנו קוראים על סוטה, כתוב, ואיש את קודשיו לא יהיו, ומיד אחרי זה כתוב,
איש איש כי תסתה אשתו, ומעליו הוא מעל וכו'. ועבר על הרוח קנאה וקנא את אשתו, צריך להביא את אשתו אל הכהן. תראו, רש"י שואל, ואיש איש כי תסתה אשתו, מה כתוב לפני כן? ואיש את קודשיו לא יהיו. מה זה? בן אדם שמעכב את המתנות לכהן, לא רוצה לתת מעשר, לא רוצה לתת תרומה, לא זה, אתה לא רוצה לתת לכהן, נכון? אני אסדר לך פגישה כבר עם הכהן. אשתו, השם ישמור, תעשה שטויות, והוא יצטרך לקחת אותה לכהן. טוב, אז עושים לה שם ביזיונות, עושים לה שם בושות. זה העמה שזה, הטיפש הזה, הבן אדם, לא מביא את הכהן, לא מביא את התרומות שלו לכהן. מסכנה אשתו, מה עשתה? מה היא אשמה? אתה אומר לו, אני אסדר לך פגישה עם הכהן. טוב, תסדר לו פגישה עם הכהן, שהוא ישתה את המים האלה. מה אתה צריך? מסכנה אשתו, מה עשתה? למה צריך להביא אותה לכהן? בסוף הוא נפגש עם הכהן. טוב, בסדר. אבל מסכנה אישה, מה עשתה? הגמרא אומרת, בתחילת מסכת סוטה, ריש לקיש, כשהיה פותח את הסוגיה של מסכת סוטה, היה אומר, אין מזווגין לו לאדם אלא לפי מעשיו. למה? הוא היה קשה לו הקושייה הזאת. כתוב שאדם שמעכב מתנות כהונה, אז הקדוש ברוך הוא מסדר לו שאשתו תצטרך לבוא לכהן. אז ריש לקיש אמר, רגע, זקנה אשתה, האישה, מה עשתה היא? הוא תביא אותו לכהן, אותו, אבל מה האישה עושה? שזה אומר, אין מזווגין לו לאדם אלא לפי מעשיו. אם הוא טיפש כזה, אז בטח הקדוש ברוך הוא כבר מסדר לו שתהיה אישה שגם בלעדיו תצטרך לבוא לכהן. רק מה צריך שיהיה עניבה הגפן בעניבה הגפן? דבר נאה ומתקבל, עשו לו שם ככה מצא מין את מינו, שהוא צריך ללכת לכהן והיא גם כן תצטרך ללכת לכהן. מה? אין לו צרה, גם צרה תצטרך לכהן. לא שומע. אין לו צרה, גם צרה תצטרך לכהן. הכהן בא אליו. צריך להיות לו קשר עם הכהן, צריך להיות לו קשר עם הכהן. כן, זה נכון, אבל כנראה שהכהן מבשר על תרומות של מצרים. אבל שככה בן אדם רגיל, זה כנראה לא. תראו, אבל כתוב, רש"י מביא, איש איש כי תסתה אשתו. מה זה כי תסתה? רש"י אומר, לשון סטייה. ככה נטייה קטנה. תסתה, זה כתוב בסין ובתת, זה מלשון שטות. תשתה מלשון שטות, לשון שוטה. אבל גם רש"י כותב, תסתה מלשון סטייה, תת, ככה היא נוטה. למה זה סטייה? למה אישה שעושה כזה דבר, אז אתה קורא לה רק סטייה קטנה, זה אישה שבר מינן, תקרא את כל המחמאות במרכאות, תדביק לה לשטויות האלה שהיא עשתה. מה אתה קורא לה תסתה אשתו? זהו, הדביקו לה אישה, תקרא לה אישה טמאה, אישה בר מינן, תן לה עוד כינויים כמו שצריך. אבל רש"י מגלה לנו כאן את היסוד, תדע לך, יצר הרע לא בא לבן אדם ככה ביום אחד, הולך למחשיב אותו, מפיל אותו בפח. יצר הרע, הוא בא לבן אדם, יש לו תוכנית מגירה ליצר הרע. הוא כבר מסודר מראש, הוא יודע בדיוק מה התחנה הסופית. רק הבן אדם לא יודע מה התחנה הסופית. הבן אדם חושב, כן, אני הולך לעשות ברית, לכרות ברית עם הפלסטינים. אבל הוא יודע כבר מראש לאיזה פח הוא הולך להפיל אותך. ככה זה יצר הרע. בן איש חי אומר, אומר משל, למה הדבר דומה? אומר, היה פעם איזה דייג אחד שהצליח לדוג איזה דג, איזה יופי. היה מרהיב ביופיו הדג הזה. דג אותו ככה שלם, מסתכל על הדג. לא שבע מלראות אותו. הכניס אותו לתוך האקווריום שלו, והוא החליט, המלך שלנו אוהב דגים, אוהב לראות אותם, כן? לא רק לאכול. דג כזה לא החליט, דג כזה שמים באקווריום. מיוחד מאוד. אמר, אני אלך אתן אותו מתנה למלך. שם אותו אצלו באיזה אקווריום קטן, נסע לעיר הבירה, שלום עליך אדוני המלך, באתי ממרחק, תראה איזה דג יפה, אני רוצה לכבד אותך, אתן לך דג. המלך כל כך נהנה מהדג, קרא מהר לשר האוצר, תן לו 500 זהובים, מהר. טוב, הוא יצא מבסוט, קיבל 500 זהובים, והמלך נהנה מהדג. חזר מחזרה לעיירה שלו, ומספר, אתם יודעים, הייתי אצל המלך, המלך נתן לי 500 זהובים, לא מוכנים לדוג. טוב, היה איזה דייג אחר, שגם כן הצליח לדוג דג, פי כמה יותר יפה מהדג ההוא. הדג ההוא, לא, פוש לעומת הדג הזה.
אמר, אני אלך למלך עם זה, נתן למלך 500 זהובים, לי בית אף ניתן 1,000 זהובים. דעת באמת יפה. רק שהוא לא ידע שהמשנה למלך, כשהוא ראה שהמלך נתן לראשון 500 זהובים, אז הוא אמר, מה אתם עושים פה עכשיו? סנם אתה לא תחיה, אתם רוצים שהמלך שלנו ימות? לא נותנים מתנות למלך. מי שרוצה לדעת מתנות, שמה ייתן לי. למלך לא נותנים מתנות. מה אתם תרשקנו את המלך? כל אחד יבוא, ידעו איזה ג'אג בזה, הוא ייתן למלך. עכשיו המלך היה יושב בפנים, הוא לא ידע את כל הטיפשות הזאת שהמשנה הטיפה שלו עשה. והיה לו ככה איזה 10 שערים, שער החצר הפנימית, שער החצר הלפני ולפנים, 10 שערים. והמלך יושב בהיכל בפנים, בשביל להיכנס למלך צריך לעבור 10 שערים. טוב, זה הבן אדם הזה הגיע עם הקרב עם הקטן שלו, והדג שם מרקד, מקפץ, מדלג, הוא שם לו שם אוכל, הולך יפה, בא להיכנס לשער, לעצור, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה לתת מתנה למלך. לא, יש חוק. העבירו היום בכנסת חוק, לא נותנים מתנות למלך. המלך שלנו לא צריך מתנות. הוא ראה ככה, ולא, הוא הולך להפסיד. אמר לו, אתה יודע מה? אני עושה איתך שותפות. מה שהמלך נותן לי, אני חולק איתך בשבע. הוא אמר, משתלם, המלך ייתן פה משהו... זה הולך להיות פה משהו טוב. טוב, סע, רק אל תגיד עליי, סע. טוב, הוא הלך, הגיע עד לשוער השני, אומר לו, לאיפה? למלך. מה קרה? אני רוצה לתת מתנה. לא, אתה לא יודע שאין מתנות? לא. אני עכשיו רוצה, הנה, נכנסתי גם אצל הראשון. לא מעניין אותי מה שהראשון, הוא פושע בשמירה שלו, אני לא רוצה לתת לך. אמר לו, תשמע, אנחנו שווה בשווה בשותף. אל תגיד לאף אחד, תכניס אותי. הוא גם כן הבין שזה, תכניס אותו. הגיע לשער השלישי, מה? מתנה. אתה לא יודע על מתנות? לא. איך נכנסת? אתה רואה, נכנסתי, נתנו לי. אני לא יודע, אני לא, שווה בשווה, טוב, יאללה, כנס. לכן על זה הדרך, ויצב גם את הראשון, גם את השני, גם את השלישי. הגיע עד העשירי, קודש להשם. הגיע למלך. המלך ראה את הדג, איזה יופי. פעל כל כך מהיופי שלו, אמר לו, אני לא קוצב לך כמה שאתה רוצה. אתה, תגיד לי, מה אתה רוצה, אתה מקבל. אמר לו, אני רוצה שאתה תביא לפה את השוטר של בית המשפט שלך, זה שנותן ככה הצלפות ומחלה כמו שצריך, ואתה פוסק עליי שאני מקבל 1,100 מלכויות. אמר לו, תגיד לי, צריך איזה... נייד טיפול נפשי דחוף, או פסיכיאטר, תגיד לי מה אתה משוגע, אתה תקבל 100 מלכויות, תלך לבית העלמין, מה קרה לך? אתה יודע זה שלי איך הוא נותן הצלפות? אמר לו, מה אכפת לך אדוני המלך? רצונו של אדם זהו כבודו, אתה אמרת ש... מה שאני רוצה, זה הכבוד שלי, אני רוצה לכבודך אדוני המלך, תגיד לי 1,100 מלכויות, תראה איך יפול דבר. אלף מאה מלכויות. הביא את זה שיודע ככה להצליף כמו שצריך, קח את השוט של העגל ותעשה לו והוא מחפר עבוד, כפול 2.5. הגיע למספר 100, ההוא ככה סובל בדוניה, 100, עצור. אמר לו, מה? 100? מה, התחרטת? אמר לו, לא, אדוני המלך, יש לי שותפים פה במספר. אני לא לבד. אומר לו, מה קרה? תשמע. ככה וככה היו הדבר. אני אמרתי לו, שותף, שווה ושווה. אמרתי לו, טוב, תביא את השומר הראשון, אתה עברת על החוק, תתחילו להצליף בו. והצליפו גם בראשון, גם בשני, עד שכולם שם קיבלו הצלפות כמו שצריך, ואז המלך נהנה מהפיקחות שלו, אמר לו, עכשיו, ככה 2,000 זהובים, לא 1,000 זהובים, פי 4 ממה שהראשון קיבל. אומר רבי נשחי, זה האדם הזה, הדייג הזה, הוא בא לבן אדם, לשוער הראשון, אומר לו, אני שווה בשווה איתך. ההוא חושב שווה בשווה, בטח הוא יקבל 1,000 זהובים, ההוא כבר בונה, אני יש לי כבר, אני יכול לקנות, יקנה את זה, יקנה את זה, הוא כבר מתכנן מה הוא יקנה עם הרווחים שהוא יקבל. זה הדייג יודע איזה פח הוא הולך להפיל אותך פה, הוא קצת יסבול גם כן ביחד איתך, כן, אחים לצרה, צרת רבים חצי נחמה, אבל הוא יודע איזה פח הוא הולך להפיל אותך. זאת אומרת, יצר הרע הולך להפיל את הבן אדם. בן אדם חושב, כן, אני ארוויח. איזה תרוויח? יצר הרע יודע על איזה פח הוא מפיל אותך. כי בן אדם לא יודע. בן אדם חושב, כן, אני אצטרך, פה יעגל פינה, שם יבריא. אין החלקות.
יצר הרע יודע מראש לאיפה הוא מפיל את הבן אדם. רק שהוא חכם. הוא לא בא ככה בבת אחת, היום אומר לו כך, מחר אומר לו כך, עד שבסופו של דבר אומר לו לך עבוד עבודה זרה. זה צריך לדעת. עם יצר הרע לא נלחמים, עם יצר הרע לא נלחמים בעדינות. זה האדם צריך לדעת. עם יצר הרע לא באים אליו בלטיפות ולהגיד לו פוצי מוצי ואתה חמודי. אני יצר רע צריך להילחם עם גרזנים. בכה. אבות הלבבות אומר, דע לך. דע לך אחי, שהשונא הראשון במעלה, איך אומרים, השונא, עם הסין הכי קדושה. שונא, ממש. שונא ככה עם כל המצוות הכלולות בה. השונא הכי גדול של הבן אדם זה יצר רע. ולו יצויר שבן אדם עכשיו היום רואה את השונא הכי גדול שלו. שאתה יודע, עין, הוא יראה אותך ברחוב, הוא שוגל גם לרצוח אותך. כן? אתה תבוא אליו, תן לו ככה לטיפות, ערוב ככה לידו. אתה יודע איך עם נשק צמוד, או עם איזה ככה סכין שתקועה לך ככה, על כל מקרה שלא יקרה שתוכל לעשות לו ככה, לנקר לו את העיניים. ככה זה. הוא שונא שלי, הוא רוצה להרוג אותי, ככה אתה תלך לידו. אתה תהיה תמיד מוכן לקרב. יצר רע זה מה שהוא רוצה הרי. הוא רוצה להרוג את הבן אדם. מי שיודע שיצר רע רוצה להרוג אותו, אז הוא תמיד ערוך למלחמה, ככה גם אתה תמיד. מתי אתה תוכל לשחוט אותו? מתי יגיע היום הזה? אבל לא להיות רדומים. יצר רע, אנחנו, אומר אחוות הלבבות, אתה ישן לו והוא ער לך. גם כשאנחנו ישנים, הוא ער. כשאנחנו מתעוררים בבוקר, הוא כבר עומד על מסקין. כמו שאני אומר הרבה מקוטק, אמרתי את זה כאן כמה פעמים. או פעם, פעם לתלמידים שלו, תדע לך, יצר הרע, בן אדם צריך לדמיין לעצמו את יצר הרע, הוא עומד כמו שודד עם סכין ככה על הגרון של הבן אדם. כל רגע הוא רוצה לערוף את הראש של הבן אדם. אז אחד התלמידים אמר לרב, אני לא מרגיש ככה. הוא אמר לו, כן, הוא כבר חתך לך את הראש, אז אתה לא מרגיש. אבל ככה זה, ככה אדם צריך להרגיש את יצר הרע. יצר הרע על כל צעד ושעל. על כל צעד ושעל. לא רוצה לתת לך לעשות מצוות. וכשמגיע איזו עבירה, לך תעשה. פעם שמעתי, מר מרדכי אליהו, עליו השלום, אומר, והסר השטן מלפנינו ומאחרינו. לפני שבן אדם בא לעשות מצווה, פתאום הוא נתקע באיזה יציקת בטון. לא יכול. בא ללכת לאיזה שיעור, לא, יש לו את כל העיסוקים שבא עליו עכשיו. בא ללכת לאיזה תפילה, לא יכול. מרגיש איזה... אתה מרגיש! אתה צריך להילחם פה עכשיו? לא. אם אתה יודע שהם יצרה נלחמים עם גרזנים, אז אתה תלחם בגרזן, תלחם ביציקת בטון הזאת, תשבור את זה, תביא כל גובה, תנסר שם את הבטון. אבל אם אין אדם טוב, אי אפשר, יאללה, תפילת ערבית רשות, זה די רבנן, זה החומרה בעלה, תמחק לגמרי חצי מהתורה. אם יצר רע נלחמים עם גרזן, זה מעשר השטן מלפנינו. לפני שבן אדם בא לעשות מצווה, יצר רע בא לו ככה לפניו, כמו אצל אברהם אבינו, לא נותן לו ללכת. וכשיש איזו עבירה, אז יצר הרע בא מאחורי הבן אדם, דרדר אותו, לך, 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 ככה, מהר, תלך. אנחנו אומרים, הסר השטן מלפנינו ומאחרינו. תראה, תוציא אותו מאיתנו. לפני שאני בא לעשות מצווה, עומד לי. אחרי שאני, לפני העבירה, בא מאחריי, דרדר. והסר השטן, זה התפילה, אבל ככה בן אדם צריך לדעת, זה הכנה, אנחנו כבר נכנסנו לחודש סיוון. ויחן שם ישראל נגד ההר. נכנסים לחודש סיוון, זה ההכנה שלנו לחג השבועות. ואז נזכה בעזרת השם לקבל את התורה. גם, איך היה אומר הרב מרוז'ין, רב ישראל מרוז'ין היה אומר, כשאנחנו מקבלים את התורה, אנחנו מקבלים את התורה עם שתי ידיים. יד ימין ויד שמאל. אורך ימין בימינה, ושמאלה עושר וכבוד. נזכה בעזרת השם שיהיה אורך ימין בימינה, ושמאלה עושר וכבוד. נזכה לקבל את התורה מהאהבה, ולעשות את רצון השם באמת. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן. מי שברך את התורה הקדושים,